שלום לכולם, אני רוצה להסביר על טרפז ישר זווית. זה טרפז שהבסיסים שלו מקבילים. השוק המאונחת לבסיסים היא השוק הקצרה, והשוק השנייה היא השוק הארוכה כמובן. עכשיו, שטח טרפז מנוסחה זה מחצית סכום הבסיסים כפול גובה הטרפז. בואו נראה, נציג את זה, ננסח את זה. והנה, לדוגמה, הגובה יהיה 10, הבסיס הזה 2 והבסיס הזה 7, אז שטח הטרפז יהיה S שווה 2 ועוד 7 כפול 10 חלקי 2. עכשיו זה 9 כפול 10 זה 90 חלקי 2, 45 יחידות ריבועיות. תודה רבה.